ערב טוב. בין הישג בבלגיה למשחק מסקרן בפירנצה, בין תיקו בדרבי למשחק גביע באום אל-פחם, מכבי חיפה מגיעה הערב לאצטדיון הי"א כדי לשחק נגד מועדון הספורט אשדוד. גולדברג, יציאה מצוינת שלו, פיירו מהסס, עושה את הסיבוב, עכשיו הוא בועט וכובש! פיירו עושה את זה שוב ומגיע שיצחצחו לו את הנעליים, שוב שם את הגוף החזק שלו, עושה את הסיבוב ומוצא את הפינה הרחוקה. כן, ואלי לוי מנסה להניע כדור מול מכבי חיפה, ומכבי חיפה מובילה אותו ימינה לאזור של תום בן זקן שהוא פחות מיומן עם הכדור, והוא מאבד אותו לאמצע. עכשיו הוא מאבד אותו שהוא מאוד רחב, הכל נפתח, ואז כמו שאמרת הגוף הגדול של פיירו על חכמון מסתדר מהמקום